שלום לכולם, אני איתמר. זה הסרטון הראשון של איך עושים את זה נכון, תרגילים בחדר כושר או בבית. היום אנחנו נראה איך עושים תרגיל כיפת מרפק כנגד משקולת, וכל הדגשים של מה צריך, מה לא צריך, מה חשוב לשמור, איך לעמוד, יציבה נכונה, כדי להפיק את המקסימום מהתרגיל. כיפת מרפק כנגד משקולת. אני אראה כרגע איך עושים את זה בצורה נכונה, ואז אני אסביר על טעויות נפוצות. ומהצד. מה שחשוב לעשות זה טווח תנועה מלא. שמתם לב, התנועה מתחילה מלמטה, כשהיד טיפה בקדמת הגוף. כאן, למשל, לצד הגוף, השריר רפוי לגמרי. אני רוצה להפיק את המקסימום במהלך התנועה, ולהגיש את המתח השרירי על השריר של היד הקדמית, ולשם כך אני בעצם מסיע את היד טיפה קדימה. כבר עכשיו יש לי מתח טוב על הבייספס, אני כבר מרגיש שאני מפעיל אותו, ועכשיו אני פשוט מעלה את היד למטה. כשמעלים למעלה, לא מעלים אותה עד הסוף. וכשאני מעלה עד הסוף, אני בעצם מרפא את הבייספס שלי, את השריר שעליו אני רוצה לעבוד, ואז אני בעצם נח. תסיימו את הסט, תנוחו בסוף הסט. אז יישור לא עד למטה, מפה. זאת התנועה הנכונה. נשימות חשובות מאוד, נשיפה, הוצאת האוויר, תוך כדי שאני מרים את היד, שאיפה, מתי שאני מוריד את היד. חשוב לספק חמצן במהלך כל הסט, בשביל שנוכל להעריך אותו, להגיע לטווח חזרות המיועד, בלי שנאבד את הנשימה שלנו. טעויות נפוצות שאנשים עושים בחדר כושר, בכל מיני מקומות שלא מסבירים להם דגשים נכונים על התרגיל הפשוט הזה, שלכאורה הוא נראה פשוט, זה בעצם כל מיני צ'יטינג או זיופים שמתבצעים תוך כדי הרמה של היד מנקודה א' לנקודה ב'. אני אדגים על כמה צ'יטים שכיחים שאני ראיתי ואני יודע שאנשים עושים. הזיוף הראשון, והוא די נפוץ, הוא כשאני מגיע לנקודה הזאת, זאת נקראת נקודת הדבק, או סטיקינג פוינט באנגלית, הנקודה שהכי קשה לגוף להרים מפה והלאה את המשקול. לכן מה שאני רואה אנשים עושים, זה בשביל לשבור את הזווית הזאת מכאן לכאן, הם עושים תנועה שזה די שכחה בחדר כושר, וזו התנועה הזאת. מבחינת התנועה, שברתי את הנקודה הקשה, אבל לא שברתי אותה, לא הצלחתי להתמיד בהרמה עם הבייספס שלי, זייפתי ועבדתי עם הגב. כשאני עושה את התנועה הזאת, זה לא בריא, אנחנו עושים קשת בחוליות הלומבר, חוליות הגב התחתון, יכול להיווצר לחץ לא בריא על עמוד השדרה, וכמובן על העצבים, במקרים של משקלים גבוהים מדי, וכוח מתפרץ, אפשר גם לפצוע את זה ברמת בלט דיסק או ביצת דיסק. אנחנו לא רוצים להגיע לשם. ולכן, תשים לב שמרימים, לא להשתמש בגב ובתנופה בשביל לסיים את החזרה. אם אתם עושים את זה, זה אומר שהשריר עייף מדי, או המשקל שהחזקתם ביד, כבד מדי. טעות נפוצה נוספת, שורש כף היד, אנשים שנמצאים במצב הזה, הנקודה שדיברנו עליה שהיא קשה ביותר, נקודת הסטיקינג פוינט, קשה לנו להרים. אז איך אנחנו מתמודדים? אנחנו בעצם עושים את התנועה הזאת עם שורש כף היד, שבירת המנוף בעצם, אנחנו מקטינים פה את המנוף, ואז יותר קל לנו להמשיך את התנועה למעלה. על מה? חשבון זה על שורש כף היד שיכול להיפגע. אם אנחנו עושים תנועה כזאת, יש פה עצמות קטנות, עצמות שורש כף היד, וגידים שמחוברים, אפשר להיפצע בצורת דלקת, או אפילו תזוזה של העצמות האלה. לכן, להתאים את המשקל הנכון לתרגיל וליכולת שלכם, לא לבצע את התנועה הזאת במהלך התרגיל. טווח התנועה יעיל בכפיפות
במפת המרפק בעצם מהמצב הזה למצב הזה. יש אנשים שעושים איזושהי טעות שהיא מיותרת לחלוטין ומרימים את המרפק, מזיזים את הזרוע עצמה. מה שצריך לזוז בתרגיל הזה זה בעצם האמה, אוקיי? לא צריכים להזיז את הזרוע, מזיזים את האמה, מבצעים נזיפה במפת המרפק, ומה שאנשים עושים זה תנועה כזאת שזה להרים, הם חושבים שהם מרימים יותר גבוה ומנצלים יותר את החזרה בזה שהם עושים את התנועה הזאת. זה לא תורם לשום דבר, זה מפעיל סתם עומס על שורש על הכתף, מיותר לחלוטין, או טעות נוספת היא בעצם לקחת את היד האחורנית. קשה לי להתמודד עם משקל, אני אעשה את התנועה הזאת. אז קיצרתי לעצמי את טווח התנועה, וסתם העמסתי עומס מיותר על מפת הכתף. זה הכל בעצם, תנסו להימנע מטעויות, תעשו את התרגילים בצורה נכונה, שיהיה לכם.